מערכות אנרגטיות. Okay, now the science developed. כעת התפתחה המדע שלנו. People are now start travel to the universe. ובני אדם מתחילים לנסוע בחלל, ביקום. Means outside of world, outside of earth. ומשמע שהם יוצאים מכדור הארץ, מעולמנו. How we find the north and south? איך אנחנו מוצאים עכשיו את הצפון ואת הדרום בחלל? Where is north? איפה הצפון? Where is the south? איפה הדרום? There is no definition. אין הגדרה. But we can treat אבל עדיין אנחנו יכולים לטפל by the energy. בעזרת האנרגיה. This energy we can treat people. ורק בעזרת האנרגיה הזו אנחנו יכולים לרפא אנשים, לטפל באנשים. Energy is not only observing from here and here. האנרגיה לא רק נקלטת מלמעלה ולמטה, מכאן וכאן. Side, diagonal, any degree. היא גם באה ונכנסת פנימה ויוצאת מהצדדים, מהאלכסונים, ובעצם מכל עבר. This is people are missing. זה מה שאנשים מפספסים. People only think about way about two-dimensional. אנשים חושבים רק בדו-ממדי. We see 3D TV and 3D movie and 3D structure. אנחנו רואים עכשיו סרטים בתלת ממד, ואנחנו רואים טלוויזיה ברזולוציה גבוהה ובתלת ממד, ואנחנו מתבוננים בדברים שהם בתלת ממד. Our vision is developed. הראייה שלנו, התפיסה שלנו מתפתחת. But our consciousness is still in 2D. הראות שלנו, של העיניים מפותחת, אבל התודעה שלנו היא עדיין בדו-ממדי. So all ancient medicine, they only talking about the energy level is 1 dimension or 2 dimension. כשכל הרפואות המסורתיות הישנות מסתכלות על ריפוי אנרגטי לפי חד-ממדי או דו-ממדי. They not expressed by multi-dimensional energy. הם לא מבטאים את ההיבט הרב-ממדי של המערכת האנרגטית. Suki express this. הסוג'וקי מבטא את זה. How can you treat energy? כיצד אתם יכולים לטפל באנרגיה? How can you control energy? כיצד אתם יכולים לשלוט באנרגיה? How it is founded? כיצד זה נברא, כיצד זה נוצר וכיצד זה מאתרים את זה. This one, theology. בספר הזה, ספר של שלושת המקורות, This theory is amazing. התיאוריה הזו היא מופלאה, היא מדהימה. I'm sure this theology is bring science to the next level. אני בטוח ששלושת המקורות האלה יביאו את המדע לשלב הבא. Bring people to universe. יביא את האנשים אל היקום. This is the theory of the theology. זה המהות של התיאוריה של שלושת המקורות. Also, how many people practice Tai Chi here? כמה אנשים כאן מתרגלים את הטאי צ'י? Yeah? Yeah, Tai Chi. Yeah. No, it's a smile Tai Chi. טאי צ'י של החיוך, מי למד ומשתמש? Yeah. This smile Tai Chi is not just fitness. הטאי צ'י הזו של החיוך היא לא רק התעמלות בריאותית. This smile Tai Chi is a philosophy. הטאי צ'י של החיוך היא פילוסופיה. Which express this theology by the body structure. שמבטא את הפילוסופיה הזו בעזרת המבנה של הגוף. I show you one. הרי לכם אחד. Draw the line. אני מייצר קו דמיוני. Draw the line. This ואני מצייר קו. down is this world. מתחת לקו הזה ישנו את העולם הזה, את העולם האמיתי. This is zero world. העולם המוחשי שלנו, ומעל הקו אנחנו רואים את עולם האפס.
Zero world means nothing. והמשמעות של עולם האפס זה שאין כלום. For this world, changing force came out. ומהעולם הזה, מעולם האפס, בא כוח המבדיל. After that, non-changing force came out. ומיד לאחר מכן בא הכוח של האי שינוי. Some pattern and join zero and harmonizing force. הדפוס יצרה את התבנית עם הכוח המאזן, This is the ההרמוניה, basic of the creation. ואז מצטרף לשער או המקור, וזה הבסיס של כוח, של המודל של היצירה, סדר שלושת המקורות של היצירה. Changing force is expanding. כוח המבדיל מתרחב. What is make it expand? מה גורם לו להתרחב? Heat, החום, hotness. הלהט, Hotness is ascending. ואז Hotness is heat. הלהט Because thing ascending. עולה, מתעלה. And what is make thing contract? לעומת, מה עושה שהדברים מתכווצים? Coldness. הקור, Coldness is descending. הקור Ascending and descending. מוריד, לעומת הלהט והחום שהוא מעלה. See, I draw the borderline. ראיתם, אני ציירתי את הקו של הקו הגבולי הזה, הקו של קו גבול. And standing on the borderline. ואני עומד על הגבול, על הקו הזה. My front is a zero. מלפניי עולם האפס. My backside is this world. ומאחוריי, בצד הגבי שלי, העולם האמיתי. Changing force doesn't like to stay in the zero world. והכוח המבדיל לא אוהב להישאר בעולם האפס. Why? מדוע? Because the characteristic of the changing. בגלל הטבע שלה, המאפיין שלה של השינוי. Nothing here. אין כאן כלום. Boring. משעמם. Can he stay here? האם הכוח המבדיל והמשתנה מטבעו יכול להישאר שם? No. לא. So, I standing above the line. Changing force escaped. לכן, מעמידה על מקום הגבול בין עולם האפס לעולם הזה, Step is 108 degree. הכוח המשתנה בורח הכי רחוק שהוא יכול מעולם האפס והולך אחורה ב-180 מעלות. This degree is most far degree from the zero world. כי זו הזווית שהיא הכי רחוקה מהעולם האפס. Right? נכון? And then hetero is, no, changing force is separation. ולכן כוח המבדיל, המשנה, Yes? הוא Separation. נפחד. So two armies separate. כך ששתי הידיים מתרחקות, נפחדות אחת מהשנייה. And changing force is ascending. והכוח המבדיל, המשנה, עולה. And one army is ascending. Proceed armies ascending. כך שהיד שפותחת שהולכת היא עולה כלפי מעלה. And hand is up. והידיים מפותלות כלפי חוץ, כלפי מעלה. Because of changing force. מכיוון שזה הכוח המבדיל. See, everything is according to the changing force. וכל זה לפי הכוח המבדיל. This is the first. זה הצד הראשון. What should be the next? מה צריך להיות הצד הבא? Non-changing force. הכוח של האי שינוי. Non-changing force like to zero. והכוח של האי שינוי אוהב את האפס, את עולם Because zero האפס. world is nothing boring. מכיוון שעולם האפס הוא כלום, הוא משעמם. So non-changer bring this leg to zero. כך שכוח של האי שינוי מחזיר בחזרה את הרגל הזה לעולם האפס. Step is like a T-form. והצד הוא כאילו לצורת T. And leg is automatically contract. ובאופן טבעי הרגליים מתכווצות מעט.
and everything is opposite.